פעם בשבוע לפחות. או כשהירקות שלי ככה מתחילים להיות עייפים במקרר, או שיש לי אורחים, או לא יודעת מה, תמיד אני מכינה אנטיפסטי תקשיבו, זה כל כך טעים, זה כל כך קל, זה כל כך יפה, אבל אני לא עושה סתם אנטיפסטי בתנור. אני עושה מגש יפה, מסודר, מינימום 140 שקל בכל איזה קטרינג אחר. אז בואו נראה לכם איך אני עושה אותו. קודם כל אני לוקחת את הירקות וחותכת אותם לאצבעות כאלה, אוקיי? לא עיגולים. כאיזה נשמר כזה ממש יפה ואני מסדרת אותם ככה בתבנית, עכשיו אני שומעת גם בצל, גם גמבה, גם, גם uh, בטטה, חצילים, מה שיש לכם ככה בבית, ואני מכינה רוטב טעים עם אורגנות, דבש, אבקה של שום, גריל עוף, שמן זית, מערבב את הכל ככה היטב, ומברישה את הירקות שלי ככה טוב, ועופה את זה בתנור בטורבו 40 דקות. ואז כשאני מוציאה את זה, כולם באים לגנוב, כולם כבר רכשויות להם, לא, לא לקחת. מסדרת מגש יפה, ככה שיהיה מלא כל הירקות, באמצע אני שמה את הצחינה הירוקה, וככה גם בשבת אני מגישה בשולחן, גם כשיש לי אורחים, כל אומרים לי, מה, את הכנת? כן, אני הכנתי, אנטי פסטי, הכי טעים בעולם, אני אומרת לכם, זה נגמר בשנייה.